ערב טוב. מי שלא מכיר אותי, שמי יאיר כלב. בדרך כלל אני עושה בימי חמישי שיעור קבוע בשידור חי, גם בזום וגם בעוד כמה אמצעי תקשורת, לכן גם החבורה שאיתי פה. בדרך כלל אנחנו עוסקים בלימוד תניה וחסידות, והיום אנחנו נעסוק קצת ככה יותר בענייני הזמן. המפגש שלי איתכם, בחורי ישיבות, אני מדבר עם ציבורים שונים בכמה דרכי תקשורת. העיקרי הוא בדיבור, ועוד אמצעי חשוב שזה ניגון. הניגון מעביר מסרים שאף דיבור לא יכול להעביר, דקויות כאלה. אז היום אנחנו נעשה ככה מסע במהלך 300 שנה האחרונות, עד לפני כ-100-150 שנה. יש אוצר בלום של ניגונים, שאני אשתף אתכם בכל דור ניגון 2. הכל מתועד בתווים. לא שומעים? להגביר? השליטה נמצאת אצלי. הוא שולט על המחשבים, אני שולט על ה... יישר כוח על הקפה. טוב, הכל מתעופף פה. איך לשים איזה משהו כבד. אולי זה. זהו, מצאתי פתרון. אם אפשר, תגידו בבקשה אמן. מחשבה טובה מועלת. כשאתה חושב טוב על מישהו שימצא ביבשת אחרת, אתה איתו. והוא יכול להרגיש את זה. מחשבה טובה מועלת. כמו שהרבי מלובביץ' אמר פעם, יש כאלה שבאים לכאן לקרונאיץ ב-770 בניו יורק, והם לא איתי. ויש מי שנמצא מעבר לאוקיינוס, והוא איתי. זה אפשר להעביר ממש, כשאתה חושב טוב על מישהו, הוא מרגיש את זה. כשאתה חושב לא טוב, הוא גם מרגיש. זה באוויר. חז"ל אומרים, על דרך השלילה, אבל מכלל לאו, אפשר להבין הן. שאם היינו רואים את כל מה שיש באוויר, כל החיצים והמסרים שיש בעולם בין אנשים, בין יבשות אפילו, היינו נבלים, מתעלפים מפחד. יש פה, וכמובן, מכלל לאו אפשר להבין הן, יש פה עניין של מחשבה טובה, מועלת. אז תגידו בבקשה אמן, רפואה שלמה לאברהם בן איריס, ומזל טוב לרך הנולד, עדיין אין לו שם, בשבת הוא יקבל שם, בן ראובן ויערה, מזל טוב. וגם לעילוי נשמת אלון בן ויקטור, זיכרונו לברכה, ומרים שתחיה. כמובן הרפואה זה בתוך כלל עם ישראל. אז אנחנו נפתח בניגון, אולי כמה מילים לגבי הנושא של ניגונים. בעם ישראל זה היה שירת הלוויים בבית המקדש, מי שראה במשניות, יש שם תיאורים של כלי נגינה, שאנחנו נדע איך הם בדיוק רק כשיבוא משיח. יש כל מיני השערות,
יש מגריפה. אתם יודעים, יש מגריפה שזה יותר, זה כמו איזה אלף עוגבים. מה שיש להם זה חיוור לעומת מה שיהיה בבית המקדש השלישי. ובכל אופן, עולם הנגינה הוא מאוד מאוד חשוב בעבודה הפנימית, מפני שכידוע לכל אחד מאיתנו יש סתירות באופן מובנה בנפש. יש בי צד שמאוד מאוד קרוב אצל עצמי, אדם קרוב אצל עצמו, אומרים חז"ל, והצד הזה משחד אותי, וצריך להישמר הכי חזק מפניי. לא בגלל שאני ילד רע, אלא בבחינת נורא עלילה על בני אדם, כל אחד מאיתנו צריך לשמור את עצמו מפני עצמו, כי הצד הנפש הבהמית שלנו, הצד האגוצנטרי, הצד האנוכי שלנו, לא כל כך אכפת לו האמת. אולי בשביל להיות חתיך, חתיך רוחני, שיגיד אולי שאני פנימי, שיגיד אולי שאני בחור טוב, אבל תכלס, הכל אינטרסים. עד כדי כך שגם היה לי משפיע בין קרוב ל-80, אני הייתי בן 27, זה החבר הכי טוב שפגשתי בחיים שלי, קראו לו רב מאיר בליזינסקי, והוא אמר לי פעם, צדע לחיים, יאיר, מצד העולם הזה אין חברים, שלא תתאכזב, הכל אינטרסים. ידידות של קדושה זה דבר נדיר מאוד, וצריך לעבור 7 מדורי גיהנום עד שאתה מוצא חבר. ועיקר, הדרך העיקרית להשיג חברים זה ללמוד בעצמי להיות חבר, על דרך שחז"ל אומרים, קנה לך חבר, קנה לך לשון קניין, תקנה לך מידה טובה, תלמד בעצמך להיות חבר, ואז תמצא חברים, בטוח. כי אין יותר חזק מדוגמה חיה. כלומר, תמצית כל העבודה הפנימית על פי עצם התורה זה בעצם חינוך עצמי, לא אחרים, חינוך עצמי. כשאדם מחנך את עצמו זה כבר מקרין על הסביבה. וזה בעצם אומר שלכל אחד מאיתנו יש איזה ניגון, שזה הקרנה שלו. כל היקום אומר שירה, יש פרק שירה. וגם כל אחד מאיתנו יש לו ניגון שהוא משהו משדר. עד כדי כך שבעל התניא אומר שכשאדם חושב מחשבות טובות, מתפשט סביבו אוויר של גן עדן. אתה מרגיש שבא לך לדבר איתו. אוויר טוב, הוא לא מחפש אותי. וכשאדם חושב מחשבות לא טובות, מתפשט סביבו אוויר של גיהנום. אתה מרגיש, לא בא לי לעמוד לידו, זה באוויר. מי יותר חד, מי פחות חד, אבל זה במוגדר מאוחר, מרגישים את הניגון של הבן אדם, זה הקרנה שלו. וכך גם בעבודה הפנימית במהלך הדורות, הצטברו ניגונים של אנשים שעשו עבודה של חינוך עצמם, תמיד זה היה עבודה לא פשוטה, מאוד לא פשוט להיות פשוט, להיות מה שאתה. צריך להתגבר על לחץ חברתי, צריך להתגבר על אהבת עצמי, ולעשות את הנכון בגלל שהוא נכון. יהודי לשון מודה, מודה על האמת. והיו אנשים שהעבודה הזאת של חינוך עצמם, הם היו מוזיקליים מאוד, מאוד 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 שייכים למוזיקה, ויצא להם ניגונים. יש אחד שזה אצלו יוצא בציור, אצל אחד יוצא בריקוד, כמו השפולה סיידה. ידוע שהיה רוקד בצורה כזאת שראו ממש מחול של השכינה. אז הניגונים האלה מתועדים, אני כבר 40 שנה מסתובב בהרבה מקומות בארץ ובעולם, מפה לאוזן,
והזדמנות לאנשים להכיר את הניגונים האלה, ואנחנו נשזור את זה בכמה אנקדוטות, סוגיות לא בעריכות, בחסידות. נתחיל בניגון שמיוחס לחסידי הצמח צדק, או לפני כן, חסידי תלמידי הבעל שם טוב הקדוש. זה רק 2.5 תנועות. אם יהיה לכם כוח, אני אלמד אתכם את הניגון הזה. אני אעשה לכם מבחן בסוף, אם זוכרים. מאוד מאוד פשוט, מאוד קליט. בתורת החסידות הכללית של הבעל שם טוב יש הדגשה יתירה בעניין של פשיטות, שזה בעצם, כפי שזה מוסבר על פי שכל בשיטת חב"ד אצל בעל התניא, שצריך ללמוד להתמקד. כשאנחנו ממוקדים, אנחנו הופכים להיות כמו קרן לייזר, אנחנו חודרים ועוברים כל מצב, שזה סוד ההתמדה. להיות מחובר לעיקר, ולהיות בבחינת סך הדעת מהתפל, והמציאות היא מעובבת גם מבית בתוכי וגם מחוץ. אז בעצם משה רבינו הפרטי שבכל אחד מאיתנו, ניצוץ משה, זה הדעת שבנפש, דעת בעיקר וסך הדעת מהתפל. והמציאות כל הזמן דינמית, משתנה באופן בלתי צפוי, מבפנים, יש לי שבשבת של מצבי רוח, טוב לי, רע לי, כל הזמן הזה. תחזיק ראש, תחזיק ראש, חוקי להיות מטולטל, תחזור לעניין, זה כל העבודה. זה כל העבודה, לחזור לעניין, והוא מוציא אותי ממצרים. כל אחד מאיתנו יש לו מצרים פרטי, מיצרים, של אהבת עצמו, יש לנו פרעו פרטי, כך אומר בעל התניא, אותיות העורף, יש מצד ש... לא ידעתי את השם, תביא שלוק, אם אין פדיחה, בכלל, אף אחד לא רואה מה. מה לעשות? יש מצלמה נסתרת שרואה הכל, והחסידות, כל עניינה זה בעצם להביא את הבחינה הזאת של למעלה מטעם ודעת, של למעלה מכל גדר של פשט, רמז, דרוש, סוד, אלא נוכחות של אלוקות, רואים לי, מודה אני לפניך בכל רגע, אני עומד לפניך. כל אחד לפירקו, לא על מן ישראל, יש לנו את כל הקומה, עד גדולי ישראל האמיתיים. וככל שאתה עולה, זה כרוך בעבודה, כי זה כרוך בזכות ובזיכוך. ועיקר העבודה זה לא מה שאני אקבל בחינם, מה שבא בחינם, הזוהר אומר, זה בעצם נקרא נהמה דחיסופה. זה נקרא לחם בושת. ועיקר העבודה, זה ההדגשה העיקרית אצל בעל התניא, זה עבודה בכוחות עצמנו. הרבי יכול ללמד, יכול לתת נתינת כוח, דוגמה, משל, חיזוק, עידוד, אבל הוא לא יכול להחליף את העבודה של התלמיד. העבודה של התלמיד זה להזיז את עצמי, קוראים לזה בחסידות, הזזה עצמית. וזה בעצם תמצית הכל, וזה בעצם ניגון. כמה שאדם עושה את העבודה הזאת, זה נרשם בהקרנה שלו. ואנשים, כל אחד לפי האנטנות שיש לו, מרגישים את זה. כל אחד ואחד לפי ערכו. כמה שבן אדם הוא יותר ממוקד, הוא הופך להיות כמו רב חובל בכל מזג אוויר בספינת חייו בים החיים, שכל הזמן משתנה מזגי האוויר, כל הזמן. וצריך לתפקד ולהחזיק ראש בכל סלטה. אז בעצם כל החיים שלנו על פי חסידות זה ללמוד את העניין הזה, ללמוד להתמקד. אז בואו נשמע, נתחיל בניגון שמיוחס לתלמידי הבעל שם טוב. Aite daim b'naim Inyan lo yomo yaduayim
לקלוט את זה. חבר'ה, תשתדלו לצאת מה... להוריד מחסומים ותעיזו. אני אעשה משפט, אתם משפט. כולם. מההתחלה. כמו בהתחלה, אבל פה בא שינוי. מעניין. אנחנו נעבור הרבה ניגונים היום, כמה וכמה. בכל אופן, דיברנו על זה שכל אחד ואחד מאיתנו יש לו צד אנוכי. מה לעשות, אדם קרוב אצל עצמו, וזה בעצם ירידת הנשמה לעולם הזה, להתלבש בתוך גוף, בתוך נפש בהמית, תחושה אנוכית, שאני המרכז. כל מי שיעשה חשבון צדק עם עצמו, ירגיש אני מרכז העולם, כולם סביבי, כולם נותנים לי או לא נותנים לי. אפילו הקדוש ברוך הוא נכנס למעגל הזה, נותן לי או לא נותן לי. אני המרכז. זה תחושה טבעית. כל היהדות זה להיות על-טבעי, לא קוסם. לתת קונטרה, לתת מאבק מול הנקודה הזאת, ולשרת אמת שהיא למעלה ממני. אמת התורה. תורה לשון הוראה, זה צריך להגיע למעשים. כל זמן שזה נשאר רק בדיבורים יפים, או כוונות טובות, אבל במעשים זה לא בא לידי ביטוי, זה עדיין תיאוריה. תורה זה לשון הוראה, זה צריך להגיע לקרקע. זה צריך להפעיל אותי, להזיז את עצמי. ואז יש לי מאבקים, יש לי צד שלא מעניין אותו, הוא רוצה נעים, טעים, כדאי, רצוי, בקלות. אבל מה שאמיתי עולה ביוקר, וצריך לתת את הדבר הכי יקר לי, צריך לתת אותי. זה נקרא לבנות בית מקדש בתוכי, זאת אומרת, אני הכהן, כל יהודי, כל עם ישראל לבני בני מלכים, כך אומרים חז"ל, ועוד הזוהר מוסיף מלכים ממש. זאת אומרת, יש לנו כוחות אדירים, לא צריך לחסל את היצר,
אלא לטבל אותו, כמו שחזל אומרים, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. מה זה לטבל אותו? זה לשרת הנכון מעבר למצבי רוח שלי. גם כשטוב לי, גם כשרע לי, באותו יושר. זה סוד ההתמדה. באותה כנות, ולתת את המיטב, את העידית, לא את הזיבורית, הכי טוב שלי, כל החלב, להשם. וכל אחד אחד לפי השיעור שלו. וכפי שבעל התניא מסביר, כל אחד ואחד לפום שיעור הדילי, זה הזוהר מסביר, כן? נודע בשערים בעלל על האשת חיל, המזמור, ממשלי. אומר הזוהר, כל אחד לפי השער, בשערים, כל אחד לפי השער שהוא פותח. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום חוץ מהתודעה של בן אדם. לשם הוא נכנס רק למי שנותן לו להיכנס. שם את עצמו טיפה בצד, מערך את הנכון בתודעה של אינטרסנט. ככה אנחנו. וזה החידוש. כשאינטרסנט משרת את האמת, זה כמו שחמור עושה אור. זה חידוש גדול. חמור לשון חומר. צריך להפוך את החמור לחם אור. גם חום, חום לזולת, כי רק אדם חזק יכול לתת חום לזולת, כי כשאני מאוים אני גם מאיים, מוציא לך עיניים, מה אתה מחפש אותי? וכשאני פחות מאוים, אז יש לי כוח להמתיק גם אנשים מעצבנים. ממש, רואים את זה במוחש. אז כל העבודה בעצם זה חינוך עצמנו, לבנות בית מקדש, לארח את הנכון, את הקדוש ברוך הוא, שהוא למעלה מטעם ודעת, בתוך הטעם ודעת האנושיים, עד לשכל של נפש הבאמת. אנחנו יכולים להרגיש דברים, כל אחד מרגיש, כי יש לנו נפש אלוקית שהיא לעולם תאורה, חלק אלוק הממעל. ביהודי, במדרגות הכי נמוכות, יש בתוכו ניצוץ חלק אלוק הממעל, ולכן שערי תשובה לא ננעלו, אנחנו לפני אלול, זה חודש מאסף של כל השנה, ויש בו נתינת כוח, זמן סגולה, לעשות קצת ככה מאזן. כל אחד מאיתנו זה עסק מאוד חשוב, והאדם דבליעל, היצר הרע, הוא שפך את הדם, שופך דם האדם באדם, שפך את הדם של נפש האלוקית שלי, של התינוק הטהור שבי, במהלך השנה, ואחרי זה הוא גם כן מתחפש לשטן, הוא לא רק יצר הרע, הוא גם שטן, מסתין, מקטרג, מה עשית? והוא רודף אחריי, ואני צריך להימלט אל תוך אלול. אלול צריך להתחזק בלימוד. למה? לקראת יום הדין בראש השנה. להתחזק בלימוד כי דברי תורה קולטים, מלשון מקלט. וכל אחד מאיתנו שעושה את העבודה הזאת, הוא גם מקרין על הסביבה. כשאני מחנך את עצמי, גם הילד שלי מרוויח. כשאני מחנך את עצמי, גם החבר שלי מרוויח. ההורים שלי, הסביבה שלי. זאת אומרת, האדם צריך להמשיך את התורה, את עמיתת התורה, תורה לשון הוראה, להוריד אותה ככל שיותר למטה, סימן שהשורש שהוא ממנו ממשיך את השפע שלו, יותר גבוה. ככה זה עובד. ככל שאדם יותר חכם, הוא מסוגל להסביר את הדברים שלו יותר למטה. למצוא דוגמאות כאלה שילד קטן יכול להבין. ברגע שמורה מסביר וכל הכיתה לא מבינה או מרבית הכיתה לא הבינה, יש לו פגם בהסברה, וממילא זה מעיד שיש לו פגם בהבנה. הוא עדיין לא מבין. הוא ידע לדבר רק שפת מומחים. ברגע שאתה מסוגל, באמת מבין, אתה יכול להסביר שילד קטן יבין. אתה מצא דוגמה בדברים פשוטים. וכך גם בניגון שעובר מכל אחד מאיתנו, לכן אני מביא את הניגונים האלה דווקא, במהלך הדורות היו אנשים שעשו את העבודה הזאת, תמיד זה לא היה קל. חינוך עצמי זה בעצם המאבק שלשמה הנשמה יורדת לעולם הזה, להמתיק את המר. כל היהדות זה מאז יצא מתוק. לא צריך לאכול את הלב שיש לי יצר. צריך להמתיק אותו. לרתום את השור למחרשה, ואז רב תבועות בכוח שור. כשאני מדליק את עצמי על דבר חיובי, אז כל האנרגיות שלי ננעלות בכיוון בונה לעצמי ולסביבה.
ולך דור אחד אחר כך, בעל התניה אדמור הזקן, ניגון שמלמדים אותו בכל תפוצות ישראל, כל ראש חודש, בהלל, ולא כולם יודעים שזה ניגון של בעל התניה. יש 10 ניגונים שמיוחסים לו, 5 בוודאות, מדור לדור. שמכיר שרים יד, אז למה לא שומע אתכם? אני צרוד, אני צריך עזרה. אני צרוד מילדות. אמא שלי אמרה שצרחתי עד גיל 5, בלי הפסקה, גם על הידיים. אני צרוד. זה אפילו מוסיף לביאת חן מסוימת. שאתה צריך ללמוד לקבל את עצמנו. ברגע שאתה מעיז להיות מה שאתה, מה שנקרא אותנטי, אז מתגלים איכויות כמוסים. צריך לעבור איזה מין מחסום של לחץ חברתי, שמקבץ אותנו, מגיל רך. אגב, בכל חברה. כל חברה. האדם הוא יצור מדיני, כך אומר הרמב״ם. האדם הוא יצור מדיני, הוא עושה חשבון. הוא גם צריך את הזולת. אני עושה סוכר, אתה עושה קפה, השלישי עושה אוכל, הרביעי ביגוד. אנחנו צריכים עבודת... עבודה שכל אחד נותן את שלו, נותן משהו ממנו. אבל תכלס, משלימים זה את זה. ולכן על פי קדושה צריך ללמוד, לעבוד עבודת צוות. זה מאוד קשה. אנחנו נוטים להיות כל הזמן אינדיבידואליסטים. בעל כורחנו, כי קשה, זה עולם לא קל. וככל שאדם יותר מקבל את עצמו, כך הוא מסוגל להתחבר עם אחרים. על כן חז"ל אמרו בין השאר, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. בכל אדם יש לו איזה בחינה שיש מה ללמוד ממנו. ולתרגם אותה לכל הרבדים, עד הכי נעלה. עד הכי נעלה, ממש. אבל בשביל ללמוד, לפתוח את העיניים ולראות את הדקויות, את האיכויות שיש בכל אחד באחד, צריך להיות פחות מאוים. ופחות הישגי. כי אז זה הופך להיות עבודה זרה, אני עובד את עצמי. אני רוצה להיות גדול, אני רוצה להיות חכם, אני רוצה להיות חתיך רוחני. לא, חביבוש, אתה עובד את השם, לא, זה לא עבודה, לא עבודת עצמך, זה עבודת השם. וזה עניין של גישה שעניינה מסירות נפש. בלי מסירות נפש אין יהדות. תמצית היהדות, צריכים מסירות נפש, מה לעשות? אני נותן את עצמי. הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אתן את הדבר הכי יקר לי, אותי. נעבור לעוד ניגון. באותה תקופה, בנו של בעל התניא, האדמו"ר האמצעי, היו חסידים גדולים,
היה למשל חסיד גדול שקראו לו רבי הלל מפריץ', שהוא היה אב בדים, היה גאון אדיר בניגלה וגם בחסידות, היה אב בדים של עיר גדולה, ובין השאר גם הוא חיבר ניגונים מופלאים ממש. בואו תשמעו ניגון. וכידוע, אני תמיד אומר את זה, היוצר נמצא בתוך היצירה שלו. כשאתה רואה עבודה של מישהו, לא משנה באיזה תחום, אתה יכול ללמוד כמה הוא יורד לפרטים, כמה הוא זוכר את את הכיוון שהוא הולך אליו, מחזיק ראש, כמה הוא תרגל עד היום, אתה רואה את הדמיון שלו. המון דברים אפשר ללמוד על בן אדם מלהסתכל על העבודה שלו. אתה מסתכל על איזה גנן, על הגינה שהוא עשה לפי הקנטים, אתה יודע כמה הוא פדנט, או חנטריש, חפיף. אתה רואה את הפיניש של בן אדם שעושה חלונות. אתה יכול להבין אותי טוב. יכול ללמוד מהיצירה של בן אדם על הבן אדם המון דברים. וככל שאדם יותר גדול, הוא שם בתוך העבודה שלו את עצמו. מסע ומתן באמונה. כי הוא לא עומד מול הקליינט, הוא עומד מול הערכים שהוא שם על עצמו, בתוך עצמו. יש לו אלוקים, וזה הכוח שלו. היש לאל ידך, אלוקים זה לשון כוח. וזה הכוח של עם ישראל. שמע ישראל, תתבונן ישראל, גם ביום כשטוב לך וגם בלילה כשרע לך, מעבר למצבי הרוח, ג'ו ג'ו. שמע ישראל זה תתבונן ישראל, כמו דבריך נשמעים לי, דבריך מובנים לי. להזכיר לי ישראל שבי, כי יש כמה דרגות, יש ישורון, יש ישראל ויש יעקב, שהיוד, החוכמה, האנטנה האלוקית שיש בכל אחד מאיתנו נמצאת בעקביים. יש זמנים של גלות הדעת. אז שמע ישראל, לזכור ישראל, שם העצם של עם ישראל, השם יוד קי וב קי, האמת, זה הכוח שלנו, אלוקינו, יש לאל ידך. יוד קי וב קי זה היה, הווה ועתיד ברגע אחד, כמו שאומר הזוהר פרשת פנחס. אז ניגע עכשיו בניגון של רבי הלל מפריש. הוא שם את עצמו בתוך הניגון. תקשיבו, תשמעו בן אדם שיודע לאן הוא הולך, מאיפה הוא בא. ככה אני מרגיש. תקשיבו, מכתב מוזיקלי, הוא שם את עצמו בפנים מלפני כ-250 שנה. הוא ממש חי בתוך הניגון. I
my, even a little my, even a little my, even a little my, אני אומר, נוהג לומר, אחלה גבר. גבר לשון מתגבר, חבר'ה. זה לא פחיתות כבוד. גם גברת. צריך להתגבר רק על עצמי, לא על אף אחד אחר. אני הכי מסוכן לי. לא בגלל שאני. זה האני שבכל אחד מאיתנו. ממש. זה נקרא בלשון החסידות, מוכין דייניקה. הכל אינטרסים. לחיים, לחיים. אתם יודעים למה אומרים פעמיים לחיים בהתוועדויות של חסידים? כי יש את הזמנים שאני חי, ויש את הזמנים המיוחדים שאני באמת חי. חי באמת. שנחיה באמת. שניגע בדקויות האמיתיות של המגע עם החיים. להיות בעל, להיות חבר של אשתי. להיות בן, להיות באמת בן של אבא שלי, של אמא שלי. להיות אבא. וכולי וכולי, להיות חבר, אמיתת כל דבר ועניין. זה הכוח שלנו. כשעם ישראל
משרת את האמת, האמת מגינה עליו. ככה זה גם בין בני אדם. כשאני לא ישר עם עצמי, זה מרושש אותי. אני מרגיש שמגיע לי בוקס, אני כל הזמן שואל את עצמי, איפה הבוקס? אני הרי יודע שמגיע. מי כמוני יודע את השטויות שלי? מי כמוני יודע את הפחיתות של השטויות שלי? וכשמישהו בא אליי ואומר לי, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, הוא כועס עליי? אני מאוד כועס עליו. למה אני כועס עליו? לא בגלל שזה שקר. מי כמוני יודע את הבעיות שלי, את הפשלות שלי, את עומק הפחיתות של הבעיות שלי? יודע אינש בנפשי, אומרים חז"ל. את עצמי אי אפשר לשקר. וכשאדם מרמה את עצמו, אז הרבי המהר"ש לפני 3 דורות אמר, זה לא חוכמה לשקר את עצמי. כי מה החוכמה לשקר טיפש? כי אני ואני יודעים. זאת אומרת, עיקר העבודה זה איפה שאף אחד לא רואה. לא עובדים על מדליות. כולך משרת. ממלכת כהנים וגוי קדוש. כהן, אומר רש"י, זה משמש. זה לא קיבלת עכשיו שררה, לא קיבלת כוח, לא קיבלת עכשיו איזה מדליה יפה. קיבלת, זה מחייב אותך. צריך לתת את המיטב. והזמן יקר. הזמן יקר. והמסלול שכל אחד עובר זה בדיוק המסלול שהיה צריך לעבור. כי הכל בהשגחה פרטית. בואו ניגש לעוד ניגון. אין מה להתווכח עם העובדות. זה ההורים שלי, זה האחים שלי, זה המסלול שלי, זה היתרונות שלי, זה אפילו החסרונות שלי. זה הכל חומר גלם שאני צריך לעבד אותו. עבודת השם זה לשון העיבוד. חינוך עצמי. עיקר האדם זה חינוך עצמו. והזמן יקר. הזקן, רב מאיר, זיכרונו לברכה, חבר שלי, הכי טוב שהיה לי אי פעם, מה שנקרא גובה העיניים, והיה תלמיד חכם עצום בניגלי ובנסתר. אבל הרגשתי שמותר לי להיות לידו, באמת. הוא ממש כיבד את החד פעמיות שלי. כל אחד הוא מיוחד, הוא חד פעמי. אין מלכות אחת נוגעת בחברתה כמלוא הנימה. אז הוא אמר לי, שמע יאיר, הוא היה זקן, רק אתמול הייתי הצעיר בחבורה. תאמין לי, זה היה רק אתמול. והיום אני הקשיש בחבורה. היום הוא כבר 30 שנה לא איתנו, יותר. הוא חי בתוכי, ממש. אני שומע את הקול שלו. אני רואה את המבט שלו. התכנים שהוא זרה, אור זרוע לצדיק, הוא זרה בתוכי הרבה עניינים שיש להם גידולים וגידולי גידולים ופירות ופירי פירות, וכל מי שאני פוגש אותו בחיים שלי זה תלמידי תלמידים שלו. אז הוא חי. מה זה חי? הוא פועל ישועות בקרביים של הארץ, במקומות הכי נמוכים. מי שמקשיב לתוכן ומתחיל קצת לעבוד על עצמו, אז הוא קיבל נתינת כוח וחיזוק והתעוררות שהיא בעצם תמצית השליחות של כל נשמה של יהודי בעולם הזה. כשאנחנו אמיתיים, כשאני באופן אישי אמיתי, אי אפשר עליי, כי לא נלחמים בי, נלחמים באמת. ואת האמת אי אפשר להשתלט עליה, רק לשרת אותה. יש לה כללים, והשכינה שורה רק אצל מי שהוא כלי לשכינה. זה כרוך בעבודה, לשון עיבוד, חינוך עצמנו. לא באופן שאני מכסח את עצמי, לא באופן שאני קשה לי עם זה שיש לי צדדים מוארים, צדדים אפלים. זה ככה ברור אותנו, נורא עלילה על בני אדם. וזה החסד הגדול ביותר שהקדוש ברוך עשה איתנו, נתן לנו להיות שותפים לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כי איך אני נראה, ומה המסלול שלי, ומבנה האישיות שלי, זה הכל גזרה מאת השם, הכל בהשגחה פרטית. הדבר היחידי שלא נברא,
ואיך אני לוקח את זה. ואז כשאני מתגבר על העצמות מצד אחד, או תפיסת הגובה מצד שני, אז המתקתי, גיליתי את הניצוץ החיובי שהיה גלום בסיטואציה. וזה בעצם מתבטא בניגונים האלה, כי הם היו בעצם פרי הגותם של מחבריהם. הם לא חיפשו להיות מוזיקאים ידועים, במקרים רבים אפילו לא יודעים את השם של המחבר, הם אנשים נקיים. אז הוא אמר לי, שמע, עד גיל 20-25 כל שנה זה כמו 50 שנה, יש לך הרגשה שאף פעם לא תמות, יש לך הרגשה שאתה אף פעם לא תהיה חולה, זה לא בתוכנית, ככה צעירים מרגישים. אחר כך, צ'יק, 10 שנים, צ'יק, 10 שנים, צ'יק, זה רץ. ואתה הקשיש בחבורה. אמר לי מסקנה, כל רגע זה נצח. כרגע, כרגע, שאנחנו יושבים פה עכשיו פה, בשטח הזה, כן? בקיץ המהביל. כרגע, אנחנו מצויים בסדנת החיים שלנו, בהשגחה פרטית, לא סתם נפגשנו. אין סתם, סתם זה תרדמת. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל פרט, צריך רק לפענח את המציאות שהיא מכתב קודים. בספר התניא זה בעצם ארגז כלים לכל אחד ואחד ללמוד לעזור לעצמו, כי ישנו כלל גדול שמי לא, מי שלא עוזר לעצמו, אי אפשר לעזור לו. לעזור למישהו באמת, זה להעמיד אותו לרגליים שלו, שיתחיל לעשות משהו בכוחות עצמו. אחרת זה תלות, ותלות זה דבר הכי פסול שיכול להיות. זה כמו מורה שמעמיד תלמיד שלומד בעצמו ללמוד. נעבור דור אחד קדימה, דור של הצמח צדק, נכדו של בעל התניא. ניגון לחסידי הצמח צדק. איינו מדוני אמה, אלילי ליורי לומנו, ילמדנו מנעיינה יברו. יבד אלי נורי אמה, ידו ילו אבנו איי אמנו בנלו מו, יבד אלי תאי הובדקו. אוי אין אמה דירי אמה, יבד אלי יורי למה נאי, יבד אלי נאי יברו. יבד אלי יורי לומה, יבד אלי לא ילה, ימנה, ימנו, ימנו, לא בואו, יבו, בבבי, עבד אלי. יבד אלי, יבד אלי, יבד אלי נאי, ימנה נאי. יבד אלי נו, בן יבד אלוי, עבד אלוי. Ebe nai, omene nai, ele mama nama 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 Oh,
אי ולוי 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 על מי שבא אליי ואומר לי שאני לא בסדר, למה אני כועס עליו? אז אני הרי יודע, אני יודע הכי טוב את עומק הפחיתות של השטויות שלי. מי כמוני יודע? אני לא כועס עליו בגלל שהוא אומר דבר שהוא לא אמת. אני כועס עליו למה אתה לא אוהב אותי. כי אם היית אוהב אותי, היית מכסה על הפשעים. אהבה מכסה על הפשעים. זאת אומרת, הנה תלמד ממני, אני אוהב אותי, ואני יודע טוב מאוד את החולשות שלי, ואני סולח לי. למה? אני יודע את החולשות שלי, אבל אני דוחה את זה בלשון החסידות לבחינת מקיף. נוגע, לא נוגע. זה מין הגנה עצמית, להמשיך תפקד. ללכת ברחוב, להיות עם החברים, לא יודע, מה נשמע, מה עניינים, מה נשמע, ויש לי משהו שמעיק לי. אין אחד שפטור מזה. אין אחד שפטור מזה. אבל כשמישהו בא ולוחץ לי על יבלות, אני כאילו אומר לו, למה אתה זבוב? זבוב הולך למוגלה, זבוב הולך לפצעים, זבוב הולך לזבל. יש בי גם דברים טובים, לא רק זבל. כשאתה משדר לצד החיובי שבמישהו, אז הצד הזה מתעורר ומתחזק. וכשאתה משדר לצד השלילי, אז כאילו אתה מעורר את זה. אז מה ששנו עליך, לחברך, לא תאבין, לא תעשה. זאת אומרת, זה כל התורה כולה, וכל השאר זה פירוש על זה. למה? כי כל התורה עניינה להגביע את הנפש על הגוף, את הרוחניות על הגשמיות, את הנכון על הבעלי. ורק מי שמגביע את הרוחניות על הגשמיות, מסוגל להתייחס אל השני באותה רגישות כמו שמתייחס אל עצמו. ולא לדרוך על יבלות. אסור להיות פרייר. אסור להיות פרייר. אם אתה רואה חולשות, אתה רואה בעיות, תראה אותם. למה אסור להיות פרייר? כי לפני עיוור לא תשים מכשול. אם מישהו מנצל את הטוב לב שלי, אז הוא עיוור. וצריך למנוע את זה, צריך ללמוד להיות אסרטיבי, להגיד לעצור את זה. אבל לא להדר בזה. עיקר העבודה, אוויר טוב. מחשבה חיובית על הזולת. חבר'ה, זה ממש בנפשנו. תמצית העבודה מתבטאת, שכל היהדות כולה, להגביע את הנפש על הגוף, מתבטאת ביחסים שבין אדם לחברו. זה הראי של המצב שלי. כשטוב לי, אז אני יותר מאיר פנים. אבל כשלא טוב לי, אני לא מסוגל, אין לי כוח לאף אחד. ככה זה עובד. אז זאת אומרת שצריך ללמוד לסבול אותי על הסתירות שבי, על ההפכים שבי. כי ככה ברור אותי. ומה שאני עושה, בעצם אני צריך להיות יצרן אור. כך אומרים חז"ל. חז"ל בגמרא אומרים, ענן פועלי דיימם הענן. אנחנו פועלי יום. יום זה אור. צריך לייצר אור.
תייצר חשיבה חיובית, דיבור חיובי, מעשה חיובי, כמה שיותר. ואם יש לך בעיות ויש לך סתירות, לא אם, ודאי שיש, כל אחד ואחד במסלול חייו, מבנה אישיותו, אדרבה, חידוש עוד יותר גדול, חמור חמור, אבל עושה אור, זה חידוש גדול מאוד. עיקר עבודה, אין זמן לריב. כשאתה רב עם אחרים, אז אתה בעצם מרחיק יהודים. מה לעשות? כי אתה יורה. אתה יורה, אתה נהיה מסוכן. אתה מרחיק יהודים. מי יתקרב לאחד שהוא יורה? מתי שאני נהיה מוזר ומתבודד, וזה, אז אני גם כן מרחיק יהודים. למה? כי אומרים, מה, זה עבם זה, זה שוכן מערות. מה, לא רוצה להיות דומה לו? חביבו, שתהיה תקשורתי, תביא חיוך. זה עולם קשה, חיוך זה דבר יקר מאוד. יקר מאוד. אפילו כשקשה לך, וצריך לשים קסמים. תחייך. כי הנכון חשוב, לא אני חשוב, העניין חשוב. המצב ממש קריטי אך יציב, חייבים לחייך קצת אחד לשני. תראו איזה עבירה אחורה יש בעולם. גם בארץ, גם בעולם. זה ממש צו השעה. בדחיפות רבה מאוד. SOS. חירום. אני לא אומר לכם את זה בתור אחד שתמיד בא לו לחייך. אבל חמור שעושה אור זה חידוש גדול. זה משנה את כל האטמוספירה. וכשזוכרים את זה, אז לאט לאט זה חודר אל היום יום. וכשמעוררים את המשה רבינו שבנו, את הדעת שבנפש, דעת בעיקר, וסך הדעת מהתפל, אז לאט לאט אתה כל פעם מזכיר לעצמך, מזכיר לעצמך, שהנה שכחתי, אני לא מחייך, אני יש לי פרצוף תשעה באב כבר שבועיים, כתוב לי על המצח, אני בתקופה לא טובה. וכשאני לא טוב לי, זה מקבץ גם את האחרים, וכשאני טוב לי, זה משחרר את האחרים. כשטוב לי, אני גם לא צריך להתייפייף, ואני לא צריך להתגונן. ממילא יש פחות קרבות. אז מתי שאני פורש הצידה, אני מרחיק יהודים. אומרים, מה, אני לא רוצה להיות שוכן מערות כמוהו. ובעומק העניין מובהר בחסידות, זה בן אדם שקופץ לעולם התורה והוא לא יכול לסבול את השקר והרמייה שיש בעולם. זה מה שנקרא שריטה יפה. מה שנקרא חתיך רוחני. זה גאווה בעומק העניין, אתם יודעים למה? כי מדובר בבן אדם שלא מתאים לו לגרום לחצי יהודי לחייך, רבע יהודי. אתה יודע מה? 0.2221 יהודי, שקצת לזור, קצת אוויר טוב. לא מתאים לו, רק משימות גדולות. את כל העולם! אני לא מסוגל את כל העולם, אני פורש. אל תהיה מוזר. לא בגלל רק שזה לא האמת, כי זה מרחיק יהודים מהתורה. תהיה אוויר טוב, ז'וז'ו. אנשים זקוקים לזה כמו אוויר לנשימה. ממש. אני אומר את זה בתור עצבן. אני עובד על זה. אז אתה מזכיר לעצמך, בהתחלה אתה תופס עצמך בדיעבד, אחרי שכבר היית עבם, מה זה עבם? שבועיים עשרה. אבל תופס את עצמך. לאט לאט משתפרים, חבר'ה. מי שחורש גם זורע. והמשה רבנו שלך מזכיר לך יותר בזמן אמת. תוך כדי שאני מצוברח, אני מוכרח את עצמי לחייך. תוך כדי שאני אשאר בחצי פה, כי לא טוב לי, לא טוב לי. תאשר מכל הלב, ג'וז'ו. תן את המיטב. אל תתכווץ. כי להתכווץ, עצבות, מסביר בלטניה, זה ממש חילול השם, כי אתה עושה חלל, פה אין השם. אבל השם נמצא בכל מקום, והרי עוז וחדווה במקומו, אז גם פה צריך להיות עוז וחדווה. תכניס את זה לתודעה שלך.
אתה עושה חילול השם, חלל, פה אין השם. יש פה אלוקים רע, הכל רע. מה יש לך אתה, ג'וג'ו? לכן חכמי האמת כל כך הרחיקו ממידת העצבות. אז יש המון כלים בתניה איך לעזור לעצמי לחלץ מכל מיני סוגי עצבות. בהתחלה אתה תופס בדיעבד, לאט לאט אתה תופס תוך כדי, ולאט לאט אתה מתחיל לתפוס את החבר'ה האלה כשהם רק ממשמשים ובאים, שהם רק מתחילים כשהם קטנים. ואז ככל שאתה עושה את העבודה הזאת, אנשים פחות מרגישים את זה. ואז הניגון שלך נהיה יותר צלול, אתה מטהר את האוויר יותר. נקודה מאוד חשובה, לא בשביל שאני אשתפר. זה לא סדנה לשכלול עצמי, זה עבודה זרה. אני חתיך רוחני. זה לא זה המטרה. המטרה היא לעורר עוד יהודים. להתחיל להיות מודים על האמת. כל אחד ואחד לפי ערכו. אז א' צריך לצאת מהסריטה הזאת של התקופות שאני עבם. נכנס לשוכן מערות. קופץ לים של התורה, לא רואה אף אחד. וסריטה יותר נעלית, מוסבר בחסידות, זה כשאני לא פורש. אני עושה הכל, אני הולך, אני אפילו כתוב בשולחן ערוך, צריך לעזור למישהו, אני הולך, אני עוזר לו, זה. אבל מה, אני אפילו קם כל בוקר, ב-4 בבוקר ותיקין, 40 שנה. אבל את הכל אני עושה בלי חיות, בלי מרץ, בלי תענוג, כמו אחד שאכל אותה. ואז אני מרחיק שוב פעם יהודים. למה? כי כאילו אני אומר להם, אתם רואים, תראו אותי, אתם רואים אותי, בואו תהיו כמוני. מי רוצה להתקרב לכזה יהודי? חביבוש! תתנהג באוויר טוב! לא כמו אחד שאכל אותה. אם אתה אבא מרגיש שאכלת אותה, אז זה הופך להיות ממש גיהנום. אבאות. אתה משוכנע שאשתך באה להשפז אותך. זה סוויץ' בגישה. אני ממש בורא את משמעות חיי, מאין ליש. זה הדבר היחידי שלא נברא. אני שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. אדם לשון נדמה לעליון. ממש בורא יש מאין. משמעות לחיים שלי. הדבר היחידי שלא נברא זה משמעות החיים. ובתוך כל מסלול חיים. אל תבקח עם העובדות, זה הכל בהשגחה פרטית. כל מה שעובר עליך. אל תהיה קוטר. אוף, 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 אוף. כל זמן שאלה בן אדם אין לו תענוג במה שהוא עושה, הוא עדיין נרדף על ידי פרעו וחיילותיו רוצים להחזיר אותו למצרים שלו. לפחות נבלה, חיים נחס. תן לפחות לבלות אבישלוק. תהנה מזה שאתה לומד. תהנה מזה שאתה מלמד. תהנה ממה שאתה עושה. זה עבודה. לשון עיבוד וחינוך עצמי. כן. בכל סיטואציה. גם כשטוב לך, גם כשרע לך. שמע ישראל ביום וגם בלילה. מעבר לשפשב את מצבי הרוח והנסיבות בחיים. תנאים נוחים זה רק באגדות, חבר'ה, סרטים מצוירים כאלה. אין תנאים נוחים. וצריך לעשות הכי טוב במה יש. כן? בחסידות מבואר סריטה יותר נעלית, וככל שהסריטה יותר נעלית, אני יותר מואב בה, למה זה מחמיא לי. הראשון פורש, וואו, רק תורה, רק תורה, עזוב, אלה רשעים. אבל אתה מרחיק, ג'וז'ו, אתה מרחיק. תביא חיוך, תביא אוויר טוב, אנשים צמאים לזה כמו אוויר לנשימה. ממש, זה הנשמה. אוויר טוב.
אתה מחייך כאילו השמש יצא. שווה מיליונים. ולמעלה מזה, זה מחמיא לי, אני שומר שולחן ארוך קלה כחמורה, כל פיפס, כל פרט וכל פרטי הפרטים, עד הפרט הקטן ביותר, אני קם ותיקין 40 שנה, אבל אין לי חיות, אין לי מרץ. בעצם אני מיואש, בעומק העניין, הראשון זה גאווה. לא מתאים לי משימות קטנות, רק משימות גדולות. השני זה ייאוש, למה? כי אני לא מאמין שאני אשנה את עצמי, ולא מאמין שאני אשנה את העולם. לכן אין לי טענו. אין לי מוטיבציה, אין לי חיות, אין לי מרץ. צריך לעבוד על זה. שריטה יותר נעלית, שעוד יותר אני מואב בה. אני הופך להיות, מה זה לוחמני? יש לי המון חיות בעבודה שלי, המון! ואני מכסה החבר'ה שהם שליליים, אני מזהה מלא פרעונים בסביבה, ואני רב עם זה, וזה בסטנדבי, חכה, עבור הזמן שלך, חכה. יש לי 15 משפטים במקביל, ואז אני הופך להיות אדמוני, יעני איש קרב, ויש המון חיות בעבודה שלי, יש לי תחושה, אני מואב בתחושה הזאת. אני אמיתי, כולם פלסטי. כן, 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 יש לנו קטעים כאלה, יש לנו נטייה כזאת, זה ארבע אבות הסריטה. אז בעצם, א', צריך להבין, החסידות אומרת, חביבוש, עכשיו לא זמן לריב. זה לוקח המון אנרגיה, וגם כשאתה מנצח יש נזקים, גם למנצח יש נזקים. עכשיו הזמן להדליק אור. ענן פועלי דיממה ענן, אנחנו פועלי יום, יום זה אור. מתי שאני רב אני מדליק נר של כדרות. ועוד דבר, שאלת את משה רבינו, התייעצת עם הקדוש ברוך הוא? לא, כך מונח לי בשכל, על פי השכל שלי, את מי להילחם איתו וגם דרכי המלחמה בו. החסידות מסבירה, אין זה כי אם בעומק העניין, זה בכלל לא בא מהקדושה. זה בא מהטבע של הגבורות, זה הקטעים האלה שאני מחפש, מכסה החבר'ה שהם לא בסדר, אני מרגיש צודק. חז"ל אומרים, אל תהי צדיק הרבה, למה תשומם? אתה עושה שממה, אתה מחריב את העולם. בקטעים שאני נכנס לזה, אני לא סתם מדבר, זה השריטה העיקרית שלי. שלי, יאיר. צריך לעבוד על זה. צריך לעבוד על זה. כן, כן. תראו, כל השירים זה ניגונים, נכון? שירים. חסידות זה שיר השירים. כל הניגונים האלה, כל זכות הקיום שלהם, כי היה חסידות. מי שחיבר אותם עבד עם התכנים האלה. יצא ממנו ניגון, הקרנה שלו, ועוד היא נכנסה בתוך ניגון שהוא מכתב מדורות קודמים. הוא נמצא בתוך הניגון. זאת אומרת, המקטעים האלה שאני צודק, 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 אני הכי מרחיק אנשים. רצית להגיד לי משהו? אני הכי מרחיק אנשים כי אני פשוט יורה. מיהדותם. וכולה אני בן אדם שמשחרר את התסכולים של עצמו בשם האמת. כשאני שואל עם איתי, יש לי כוח לכולם. נעבור עוד דור אחד, הרי במערש, היו שם חסידים גדולים, היה רבי יעקב מרדכי מפולטבה, שהיה אב בדין, גם כן גאון אדיר בניגלה וגם בנסתר. וגם היה לו כישרון מוזיקלי, חיבר ניגונים. הוא לא ידע תווים, הוא לא ידע תיאוריה, אבל הוא היה יהודי מוזיקלי מאוד. היה לו כישרון. והניגון שלו זה בעצם מכתב שמשקף את הניגון שלו
בהנהגה שלו, בחיים שלו. כל אדם יש ניגון. אייר נמד אוי למים, כנר מים. אייר נמד אוי למים, גדור מים. יום ימיים אדוב המדיים אוי אין המי יאיר מיים גדור מיים אוי אין המד אוי למיים גדור מיים betai betai betor betor vai ai ne mai eru nor mai o varai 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 ai kor betai avogo betai betai inar vai Vadai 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 Ei me mai no mor mai Ai me dai vadoi vadai vadoi Ai or vadoi Ero vadai vadai vadoi mai שלום מלפני כ-140 שנה, 150 שנה. יש לכם כוח? עוד ניגון שניים? נלך עוד דור אחד, הרבי הרש"ב, במהלך הדורות, היו חסידים מוזיקליים ביותר, יראי שמיים, שוחטים ובודקים, ממש, אנשים רציניים ביותר. משפחת חריטונוב, היו שם כמה וכמה דמויות שחיברו ניגונים מדהימים ממש, ממש. כל ניגון זה תפילה.
בין אם שמחים ובין אם ניגוני כיסופים, געגועים. מתאים לחודש אלול, אנחנו לקראת חודש התשובה. תשובה הכוונה לשוב לאותנטיות שלי. זה כמו שני אנשים שנמצאים גב אל גב, צריך להשיב. תשובה זה להשיב את הפנים, לשום פנימיות, לתת את המיטב. ולא רק לפי שמיה, לאלוקים ולאנשים. נקודת יסוד ממש. רק מי שמגביר את הנפש על הגוף, את הנכון על הבלי, מסוגל לא לעשות לאחרים את מה שהוא שונא שעושים לעצמו. זה כל התורה כולה. כי הוא ניצח את עצמו, לא אף אחד אחר. זהו גיבור הכובש את יצרו, לא את היצר של השני. אשם לא בגדנו. אני לא סתם מדבר, אני פצוע קשה במצב קריטי ויציב בנושאים הללו. פשוט צריך להיות מודע לזה. בעצם המודעות מכניסה את הקדוש ברוך הוא לתודעה שלי. שזה מה שאמר הרבי מגור הראשון, הוא היחידי שהחזיק ממד עם הרבי מקוץ כשהיה שרף. לא יכל לסבול זיוף. אף אחד לא יחזיק ממד איתו, גדולי עולם. היחידי שהחזיק ממד זה הרבי מגור הראשון. ופעם הוא אמר לחסידים שלו, אמר להם, איפה נמצא הקדוש ברוך הוא? אז הם אמרו לו, מה זאת אומרת? בכל מקום, בכל דבר. הוא אמר להם, לא. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, חוץ מהתודעה של בן אדם. שמה אין אני והוא, בעל הגאווה, יכולים לדור באותה תודעה. נודע בשערים בעלה של כנסת ישראל, המשפיע הוא המשפיע, כולנו מקבלים, גם הגברים. כולנו בחינת מקבלים. הקדוש ברוך הוא נכנס רק אצל מי שנותן לו להיכנס, שפותח שער. נודע בשערים בעלה, כל חד וחד לפון שיעור הדילה, לפי השיעור שלו. זה בהקדמה לתניה. כמה זה תמציתי, כלי בסיסי ביותר בחינוך האדם את עצמו. ממש. אז נחזור לניגונים, שמאיר לא ירביץ לי. אתה אחרון המרביצים, אני יודע. קלטתי אותך כבר מזמן. רבי אברהם חריטונו. Bye.
גם הזייפנים קולטים כשעוד לא סיימנו. כולם מחכים שזה ייגמר, גם הזייפנים. לכולם יש שמיעה מוזיקלית. גם מי שלא יודע לשיר, לא ישתמש במטרי הקול, חבר'ה. רב מאיר, המשפיע שלי, היה זייפן שעוד לא שמעתי בחיים שלי. אבל הוא שר ברגש, הוא היה שומע בפנים. הוא פשוט לא תרגל את השימוש במטרי הקול. שמיעה יש לכולם, לכן כולם אוהבים מוזיקה, בסגנונות שונים. כי מרגישים, מה זה מוזיקה? שאלה ותשובה. מתח והרפיה. זה מוזיקה. שימו לב. יא בי די בי די בי די בי די בי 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 נה תשובה. מבינים? זה כל הזמן מתח, הרפיה. אם היה כל הזמן נה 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 נה, זה לא מוזיקה. צריכים כל הזמן שאלה, קושייה ותירוץ. הפלפול, יש ניגון כזה. כל החיים זה רצו ושוב, נשימה, שאיפה. גם ברגשות שלנו ובחיי הנפש שלנו. טוב לי, רע לי. גאון, כישלון. זה טבעי לגמרי. צריך לתפוס את הציר, על דרך שהבעל שם טוב מדגיש, שיוויתי השם לנגדי תמיד, שיוויתי לשון שוויון. כשטוב לך, אל תתפעל, אל תתפוס גובה, תתאפק. וכשרע לך, אל תהיה סמרטוט. תן קונטרה, תביא חיוך. הציר, שיוויתי לשון שוויון. וזה לא מובן מלאב, זה עבודה. זה לא לזרום, כמו שחושבים היום. זה לבנות טבע חדש. אנשים היום חושבים, בירידת הדורות, תהיה מה שאתה, תעשה מה בא לך. חביבוש, חזרת לטבע הבהמי שלך. על פי פנימיות התורה, מה פתאום? תיצור אישיות שמערכת הנכון בתודעה שלך. אל תחזור למה שאתה במובן הבהמי, אלא מתחת לזה, בשורש שורש, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין, תטבל את היצר, ורק עצמות ומהות בכוחו להפוך את היצר הרע לטוב. רק עצמות ומהות, ולכל יהודי כשהוא מוציא את העצם שלו, שזה קבלת עול, זה הכי גבוה. לא עושה את הדברים של פרסים. עושה את האמת בגלל שהיא אמת. עוד אור אחד, הרבי הרשב, אח של רבי אברהם חריטוב, שניגלנו את הניגון שלו עכשיו, ניגון די מוכר, גם ברדיו שומעים את זה מדי פעם, כל מיני מבצעים, זמרים אופנתיים, והצמידו לזה אפילו מילים ש...
מתארות שיר ערס של אמא לבן שלה בגטו בזמן השואה, אבל במקור זה פיוט לליל יום כיפור. כחומר ביד היוצר, רבי שלום חריטונוב. שרים את זה כבר דורות בהתוועדויות של חסידים, וזה הגיע להרבה הרבה תפוצות ישראל. בליל יום כיפור שרים את הניגון הזה. עד אינסוף, כי העיגול, כך אומר הצמח צדק נכדו של בעל התניה, הניגון זה עיגול, והעיגול הוא אינסופי, אין ראש ואין סוף. אי אפשר להפסיק ניגון, צריך לחפש פטנטים איך להפסיק. אתה מעיט את הקצב, אתה מחפש איזה כל מיני פטנטים, אבל זה תכלס אינסופי. ולכן נאמר במשנה, כל בעלי השיר יוצאים בשיר, שהיו מעבירים בענייני עירובין את, את, את הבהמות מרשות לרשות, אז היה להם טבעת, זה נקרא שיר. שיר זה עיגול. וכל בעלי, מוסבר בחסידות, מה זה כל בעלי השיר יוצאים בשיר? שברגע שבן אדם מגיע למצב שהוא נהיה בעל הבית על השיר שלו, על האותנטיות שלו, על החד פעמיות שבך, אתה מתחיל לעשות פייר. כשרואים וכשלא רואים באותו יושר. תתחיל להתבגר. קח את אחריות קצת. צריכים אותי בעולם. לא, מה איתי? מה איתי? אני יודע שצריכים להיות עשירים בעולם. מי ייתן צדקה? אני יודע שצריכים להיות עניים בעולם. מי יקבל צדקה? אבל למה אני? חביבוש, אם עובדות לא מתווכחים, תמתיק אותם. זה השליחות שלך, בתוך הנסיבות שאתה חי. לא יעזור לך, תבקח עם העובדות, לא ישתנה, זה יתנפץ לקיר. תמתיק, שינוי גישה, תעורר את המשה רבנו שלך,
ותזכיר לעצמך כל פעם שחוקי ליפול, אל תשכח לקום, זה סוד ההתמדה. אפילו חמור משתפר כשהוא עושה את זה. עוד ניגון אחד. מה מצבכם? יש לכם כוח? מי שנשאר יש לו כוח, מן הסתם. שמתם לזה שתי שפות, אנחנו נראה דיבורים וניגונים. בעצם הניגונים זה פועל יוצא של אותו, אותם חומרים. שיר מוכר. מה אתה רוצה? פינק פלויד? חיפושיות? אני אגיד לך, אני יכול למצוא, בהחלט, אבל חשוב לי, כי לא כל יום אתה פוגש אותי. אכלת אותה. כי זה לא, אין דרך לשמוע את הניגונים האלה. זה חשוב מאוד להכיר אותם. חבר'ה, זה אוצר של פנימיות, ממש. זה לא שאני בא לחפלה. אתה יודע מה קורה כשבאים לחפלה? אתה בא לחפלה וחוזר להצרות שלך. לא נגע ולא פגע. מפה צריכים לקחת משהו. אל תוך החיים, לשנות משהו. זה לא... תבדר אותי, אני לא ליצן. שולם לעולם ברוגז אף פעם. אני לא ליצן. חשוב לי להביא מסר, חבר'ה. אחד שמע אותי, 0.2 שמע אותי ממישהו, עשיתי את שלי. אנחנו צריכים אמת, לא פן. אמת צריכים. אנחנו צריכים אמת. המצב קריטי אך יציב, חבר'ה. ממש. נכון, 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 זה טוב שחבר'ה שמסמכים את עם ישראל, מגיע להם גילוי אליהו. ככה להם הרבה גמרא. אבל יש מסמכים ויש מסמכים. לי חשוב שהשמחה שלנו תהיה כרוכה גם בקצת הזזה עצמית. קצת הזזה עצמית. מה אכפת לכם? מה אכפת לכם? שולם לעולם ברוגז אף פעם. אני יכול לעשות, בטח. אבל אתה מבין? חשוב לי מאוד. אכלתם אותו, אמרתם אותו, תכף יבוא עוד מעט זמר גדול, אני להקת חימום בשבילו. מה השעה? אני בזמנים עדיין? מה השעה? באמת? באחת הוא אמור להתחיל. ככה אמרו לי, באחת הוא מתחיל. אוקיי, עוד ניגון אחד. חשוב לי, שתכירו כמה ניגונים של אנשים שעשו באמת עבודה אמיתית עם עצמם. לא, אם היית פה כל הזמן, היית שומע. פשוט לא היית. זאת אומרת, רגע, שנייה. עוד ניגון אחד. מיד, זה מה שהוא ביקש, משהו מוכר, אבל חשוב לי שתכירו, מה אכפת לכם? מה אכפת לכם? תכירו. כן, אתה יודע מה, זה... מה? לא, זה האמת גם שלי, מה? אבל יש אמת, יש אמת של מה שמוכר לי, ויש אמת של מה שנכון לי. והאמת שמה שנכון לי יותר יקר, ויותר חשוב. נכון. היו כמה שהכרת? אף אחד? אף אחד שהכרת? אולי את הניגון הבא. יש ניגון שחיבר אדמור, שקוראים לו אדמור מסקולן. והוא היה גר בקרונאיץ, היה קשור מאוד לרבי מלובביץ'. כל הקהילה שלו נספתה בשואה, רוב הקהילה. הוא היה תלמיד חכם עצום, הרבי מאוד קיבל אותו, והוא היה מאוד מאוד צנוע. מאוד מאוד צנוע. הוא לא אהב שעושים לו כבוד, מעלים אותו לתורה. עד כדי כך שאפילו הלך להתפלל במקום אחר קצת, שלא יסיר מעל הפוקוס. לא אהב רעש. הוא חיבר ניגון למילים של דוד המלך, נעים זמירות ישראל, שכל אחד מאיתנו יפתח לתהילים ימצא את עצמו בכל סוגי מצבי הרוח. לכן הוא נקרא נעים זמירות ישראל, כשטוב לי, כשרע לי, בכל מצב. דוד המלך מדבר בשבילי.
לא יודע אם הייתי יודע לבטא את מה שעובר עליי כמור. רבו עוונותיי מסערות ראשי, מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי. איזה תחושות, מי לא עובר את זה? איזה ביטוי כל כך פנימי לכל יהודי בכל דור, נעים זמירות ישראל. אומר דוד המלך, זכור דבר לעבדך, על אשר יחלטני, נתת לי להיות מייחל. כי זה לא פשוט להיות מייחל. יש לי נטייה לתרדמת ולקווץ'. מה לעשות? האויב מספר אחת של הבינוני של התניה זה הרגילות, המובן מאליו. חביבוש, התעורר. זאת נחמתי בעוניים, בקטעים שאני שפוט של היצר שלי ואני לא מסוגל להתמקד בעיקר ואני אף לדברים תפלים. זה מצב של עוני, עוני בדעת, אין אני אלא בדעת. מה הנחמה שלי? כי אמרתך חייתני, אני אומר את האמת. האמת נאמרת כל הזמן, היא לא שלי. וכשאני אומר אמת, אני רק חוזר אחרי האמת שהיא כל הזמן נאמרת. לפניי, בזמן שאני נמצא וגם אחריי. אמרתך חייתני. זה הנחמה שלי כשאני במצב של עוני. שאי אפשר לסמוך עליי. אני ואני יודעים. אני חוזר דברי תורה, זה מציל אותי. מה שולף אותי. זדי מליצוני, זה לא בחוץ, זה בפנים. כל התורה היא משל הקדמוני, אומר בעל התניא. יש לי פרו פרטי, ויש לי שר המש, כי הוא אוהב לשתות, ויש לי שר האופים, הוא אוהב רוגלח ופיצות וכו'. והם לא נותנים לי מה שאני מבין בשכל להביא למידות הטובות. עיקר האדם זה מידות טובות. כי יש מצרי הגרון, ושם יש שר המשקים, שר האופים. וצריך לעשות יציאת מצרים. והזדים האלה עושים מני צחוק, ויש לי גם עמלק פרטי, שיודע את ריבונו וכוון למרוד בו, במיוחד שאין פדיחה. יש לי חצוף כזה, יודע את האמת ועושה שטויות. יש לי, אני מכיר אותו. לא לכם, לי. לכל אחד. יש לי מדיין משול מדון, לא מסוגל להתחבר בקדושה. לא מסוגל להתחבר בקדושה. יש לי דעה, בונה במה. וכשאני לא סובל אותך או אותו, אז כל מה שאני אומר זה רק תירוצים. כי הוא מפריע לי, ואם הוא מוצלח, הוא עוד יותר מפריע לי. זה נקרא שנאת חינם. על לא דבר. אגו, בעיות אגו. אז זדי מליצוני, הזמנים עושים מני צחוק, אני עובר כאלה שריטות. אין אחד שפטור מזה. מתורתך לא נטיתי. תקשיבו לניגון שהוא חיבר למילים המופלאות הללו של דוד המלך. רבי זושה אליעזר, אדמו"ר מסקולן. זכור דבר לעבדך, על אשר ייחלתני, זאת נחמתי, נחמתי בעוניי, כי אמרתך חייתני. אוי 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 ורון לבית. זכור דבר לעבדך, על אשר חלתנים, זאת נחמתי, נחמתי בעוני, כמרתך חייתני. מתורתך לא נטיתי, פומיי, אין חיי ולו עובדי, היה בו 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 בו, אמן אלה בבבי,
ברוכים תהיו. יישר כוח שהחזקתם מעמד איתי, שביאים התכנים, כי התכנים האלה, השם אלוקיך אש אוכלהו. חבר'ה, חתמתם על שטר. יבוא יום, תצטרכו לפרוע אותו. זה חומר מחייב. כך אמר לי המשפיע שלי. אתה נהנה, חסידות, איזה יופי, איזה עומקים. חביבו, שיבוא יום, תצטרך לחיות את זה בפועל. אתה חותם על שטר. זה לא מאיים. זה מאיים על היצר. הוא לא רוצה, הוא לא רוצה. תן לי, תן לי, תן לי, תן לי גם וגם. מה יש? תן לי גם וגם. כן. בסדר. הוא רוצה שיר, שיר שהוא אוהב אותו מהילדות, תודה. בצרפתית. והוא פרלה פרנסה. אני יודע כמה מילים. הגוש, הדואט, זהו. לא, זה אולי באיטלקית, הייתי גם באיטליה. אז פיצה ופונגי, אתה יודע מה זה? פיצה עם פטריות? אוקיי, בואו נעשה לכם ניגון, אבל בלי המילים, כי חשוב לי לנגן מילים של ממש. אנחנו נעשה קצת ככה גיור לניגון הזה. אולי אתם מכירים, זה מושמע הרבה בתקשורת, אבל לא יודע כמה אתם חשופים. חבר'ה, אני יכול לנגן לכם דברים, כי אני בעצמי גלגול שני. לפני 40 שנה התחרפנתי ונהייתי דומה לכם. במראה, אבל באישיות, בחיים אני לא יהיה דומה לכם. כל אחד מיוחד. לא באתי חז ושלום להיות דומה לאף אחד. אני באתי להחלים. אנחנו שרוטים למאדרים. כאן זה מחלקת שיקום העולם הזה. עולם התיקון. כל אחד ואחד צריך להתקין את משמעות חייו בתוך המסלול שלו. ואין, יש ביטוי בחסידות, ואני עובר לניגון. אין על מי להסתמך. אין אצל מי להתפנק. יש להתייגע בסבלנות לשון סבל. כי סבלנות זה סבל. יש לנו משהו קצר רוח, רוצה מהר ובקלות. ואז בקירוב הדעת. קירוב הדעת זאת אומרת לעורר את משה רבנו שלי. שיהיה אכפת לי. שיהיה אכפת לי. ואם אני מפליג ומרחף ומעופף, להחזיר את עצמי לעניין. סוד ההתמדה. זה נקרא קירוב הדעת, שאכפת לי. מי שמתמיד סימן שאכפת לו. זה כמו אחד שאוהב מוזיקה, אז הוא לא רק אוהב מוזיקה שהוא שם תמונות של כל מיני זמרים על הקיר, או הולך להופעות שיבדרו אותו. הוא מנסה בעצמו לייצר מוזיקה. ועיקר העבודה זה העבודה השחורה, איפה שקשה לך שם התיקון שלך. דווקא איפה שקשה לך מתחבא אוצרות של איכויות, כל אחד מאיתנו. ולכן תמצית היהדות, לשון מודה, זה העניין של מסירות נפש. אין יהדות בלי מסירות נפש. ולמה מסירות נפש? אני רוצה ניגון שאני מכיר, אני רוצה ניגון שאני מכיר, תבדר אותי, תבדר אותי מותק, תבדר אותי, בבקשה, תעשה לי כיף, תעשה לי עכשיו חפלה. ואני אחזור לשטויות שלי אחרי זה, לא קרה כלום, לא נגע ולא פגע. חמור נושא ספרים, נשאר חמור. סל צינה מלא ספריה, נשאר סל. חבר'ה, השתנות אמיתית זה סוויץ' בגישה. מפה, מפגש כזה, צריכים לקחת משהו לחיים. קצת חינוך עצמי. אחד מהם זה שטוק. אני אוהב אותך. תכף תקבל סיגריה. זאת אומרת. כל העניין הוא שהתכנסנו פה ובאנו ומדברים יחד, זה בהשכחה פרטית, זה לא סתם נפגשנו.
סתמיות זה תרדמת. הזמן יקר, כל כך יקר. תאמינו לי, היום אני יכול לומר את זה. רק אתמול הייתי הצעיר בחבורה, היום אני כבר סבא, אני בן 60, עוד מעט 66. שבוע הבא, ואלול. לחיים, לחיים. זה ראש השנה הפרטי שלי. זה יצא לנו בדיוק בשיעור. אז הניגון הולך ככה. אני אעשה אותו בשוודית מדוברת, יעני ביבא בדה בדה בבם, בבם בבם, בלי מילים. דור שלא הכיר את יוסף. יאללה, זה כשהייתי בגילכם. יאללה, לא יבנן דו בו ביי, בו בדו דו, היי בדו אליי. אתה מכיר את זה? מחפש עוד משהו שמכירים. עוד משהו שמכירים. עוצו עצה ותעופה, דבו דבר ולא יעקב. עוצו עצה ותעופה, דבו דבר ולא יעקב. כאילו, צריכים לסיים. אז צריך לסיים, חבר'ה. ברוכים תהיו, יישר כוח לכולם. שזקתם איתי מעמד. בכל זאת, זה גוון משלי. וכל אחד בא מרקע אחר, כן? אני בכלל בא מרקע הססגוני ביותר. אז תדעו לכם שממש יישר כוח. שיכולתם להתחבר לכמה דבר, כמה, כמה דברים, שאם רק מקשיבים, אם רק פותחים שער, זה נכנס. צריך לפתוח שער. יש כאלה לא נותנים צ'אנס, אפילו בכלל לא באים מראש. אני אצלוק עכשיו בעניינים שלי. ויש כאלה שבאים, השער לא נפתח כל כך. ומי שמסכים, מסכים, מסכים לפתוח טיפה, זה העבודה. לפתוח טיפה. אז מקבל מתנות גדולות ביותר, ממש. העצות שגנוזות בתורת החסידות, זה ממש ילקוט עצות למצילים בים החיים. לא רק את עצמי, גם את מי שקרוב אליי. כשאני קצת מחנך את עצמי, גם הסביבה מרוויחה. ברוכים תהיו, שיהיה לנו כתיבה וחתימה טובה. מגיע לנו. דחוף.
עם כל הפוליטיקות והאוויר האחור במדינה, וקורונות, כל מיני עניינים, שום דבר, הכל רעשי רקע לעומת הבונקר האטומי, שכל אחד צריך לברוא בתוכו. כן, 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 שרת את האמת, האמת תגן עליך. ככה זה עובד. בונקר אטומי, בכל מצב. אין זמן לריב, זה העיקר. סיימנו, חבר'ה, מה אתם יושבים? די, זהו, די. ביי! אני אספר סיפור שאני אספר בכל פעם שעושים לי את זה. זה קורה לי לא מעט. שחבר'ה לא רוצים לקום, רוצים עוד, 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 עוד. רגע, רגע. בין הזמנים, בכל מיני תקופות, אני לוקח את הילדים שלי לטיולים. עכשיו הם כבר בעצמם הורים. הייתי לוקחת לטיולים למקומות ככה טבע, טבע כזה, מים זורמים, מפלים, שירגישו קצת ככה, מה רבו מעשיך השם. והייתי עושה להם הרבה הרבה אטרקציות וכיפים. ובדרך חזרה אכלו ארטיק. בפעם מי יודע כמה זה, 3 ימים, עשינו בגולן, כל מיני מקומות. וגמרו את הארטיק, עוברים ליד הפולה. אבא, ארטיק. אבל עכשיו סיימתם. איזה טיול זה. אל תנו לי להרגיש ככה. כי את הנשמה שמתי פה, אני כולי מים. כל ניגון שמתי... עוד ארטיק! עוד ארטיק! מה יש לכם? כל כך הרבה טוב היה הערב הזה. גם בתכנים, גם בניגונים. ברוכים תהיו.